אז בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים. רגע לפני שנתחיל, אני ממש מתכבד ושמח, הנה מיד זה קורה, להציג לכם ולקרוא פנימה לאולם את שורת ספורטאי הענק לא פחות שנמצאת איתנו כאן ותתרום לנו מהידע, מהניסיון, מהתובנות, מהחוויות, מתוך שאיפה גם שכמובן נהנה, אבל חשוב מכך שאולי אולי מי מאיתנו, מי שמקשיב ומי שנוכח כאן בעולם ומי שצופה בנו במדיומים האחרים, יצליח לצאת עם איזה שהם כלים ותובנות כדי שצאצאיו יהפכו לספורטאי ענק. אז הנה הם איתנו, קבלו אותם אחד אחרי השני: אנדי רם, נטע ריבקין, טימנה נלסון לוי, אראל הלוי פרל, אלכס שטילוב, טל פליקר. עוד מעט על הבמה, כבר על הבמה? עוד לא, רגע, יש תכף על הבמה. תודה רבה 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 שהגעתם. זהו, אז בוקר טוב, שלום לכולם, וברוכים הבאים לכנס השני של הקריה האקדמית אונו, תחת הכותרת איך לגדל ספורטאי מצטיין, ספורטאית מצטיינת, והפעם מנקודת המבט של הספורטאי. הכותרת הזאת של הכנס היא ממש קצרה ומתומצתת, כן? איך מגדלים ספורטאי מצטיין, אבל היא תומנת בחובה המון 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 אתגרים, דילמות, צמתים, משברים, קשיים, ובעיקר בעיה עיקרית אחת: אין נוסחה ודאית שאם מקיימים אותה אז נוצרת הצלחה. אז נוסחה אין, אבל איכשהו הספורט הישראלי יכול להתגאות בכמה וכמה מצטיינים ומוצלחים, שבוודאי יש לנו הרבה מה ללמוד מהידע והניסיון שלהם, וזה חבורת הספורטאים הגדולה שנמצאת איתנו כאן ותדע לתרום לנו מתוך התובנות, הידע והניסיון שלהם. ואנחנו נפגוש אותם עוד מעט במסגרת הפאנל שממתין לנו, אבל הפאנל הזה קורה עוד מעט כי יש לנו מספר דברים שיקרו עוד קודם. אז אני מבקש לברך ולהזמין מיד את ראש התמחות הספורט בקריה האקדמית אונו, האיש שעומד פה ומנהל את האירוע, דוקטור אבי מויאל, לדברי פתיחה.